המחיצה בין בני אדם לבין בעלי חיים אחרים היא בעצם מלאכותית, והיא תוצאה של, של, של בנייה תרבותית, כן? של, של תפיסות מסוימות שהפכו להיות דומיננטיות, אבל זה לא דבר הכרחי, זה לא חייב להיות כך. השעבוד, נאמר, של בעלי חיים לחיה אחת, שהיא האדם, מתחילה להסתמן בשלבים הראשוניים שלה אולי לפני 60 אלף שנה, שזה לא הרבה במושגים של אבולוציה, של התפתחות האדם. אז גם התחילו לפתח הצדקות אידיאולוגיות, דתיות, מוסריות, פילוסופיות, למה זה דבר מוצדק נכון לעשות אותו. ואת עצם העובדה שהיה צורך בהצדקות כאלה היא משמעותית. אריסטוטלס, אחראי במידה מסוימת לקישור הזה, שאחר כך הפך להיות לכל כך מובהק בתרבות המערבית, בין יכולות תבונתיות, יכולות מחשבה של יצורים, לבין החובה שלנו כבני אדם להכיל עליהם עקרונות של מוסר, שמקובל עליהם. ההוגים שחשבו שבעלי חיים ראויים להתייחסות, להתחשבות בפני עצמם כבעלי חיים, הם היו תמיד במיעוט. הם היו תמיד במיעוט, אבל הם לא היו דמויות שוליות. הם היו דמויות מאוד בולטות, כל אחד בזמנו ובחברה שלו. ההוגה הצרפתי מישל דה מונטיין במאה ה-16, הוא פיתח את הגישה שבעצם העמידה בספק את כל ההתנשאות של בני אדם שרואים את עצמם כעליונים על יצורים אחרים, בכל מיני נימוקים אבסורדיים ודעת טוב, שלא מתיישבים אפילו עם השכל הישר. הרלטיביזם הזה של מונטיין בא לידי ביטוי במשפט אחד שאני תמיד אוהב לצטט אותו מתוך המסות, כשאני משחק עם החתולה שלי, כותב. אני אף פעם לא בטוח, כן, בתרגום חופשי, אני אף פעם לא בטוח אם אני משחק איתה או שהיא משחקת איתי, או שאני, כן, אני הכלי משחק שלה או שהיא כלי המשחק שלי. הדמות הבולטת אולי בשנה ה-118 שמייצגת את הביקורת, הוא הפילוסוף, פילוסוף המשפט הבריטי, ג'רמי בנטם, שכתב בשנה ה-118, שכל הוויכוחים האלה עם חיות, יש להם בעלות תבונה, הם מסוגלות לחשוב, יש להם שפה, אין להם שפה, הם מדברות או לא מדברות. כל הדברים האלה הם יפים, אבל אין להם שום, הם בלתי רלוונטיים לחלוטין לגבי היחס הראוי לבעלי חיים. כי השאלה היחידה והפשוטה שצריך לשאול, האם הם סובלים?